חומש, יישוב בראש הר גבוה בלב השומרון, הצופה ושולט על כל מרכז האוכלוסייה והכלכלה של מדינת ישראל, מחיפה בצפון ועד אשקלון בדרום. משבר קשה עבר על תושבי היישוב עם מרצחם של 3 מתושביו בתוך 10 ימים בפיגועים שונים, דבר שגרם לכמחצית מהתושבים לעזוב. גרעין של משפחות דתיות צעירות בראשותו של שולי הר-מלך עלה לחזק את היישוב, ובואם אכן בלם את גל העזיבה הגדול. כשאמרתי לו, טוב, אחרי שחומש תיבנה ויגיעו מלא אנשים ונהיה מלא משפחות וזה, אז אנחנו נלך לגור ונבנה לנו בית בקדומי, ואני כבר מתאר את הבית שלנו ואיך אני אצבע אותו ואיך כל חדר וזה. ושולי ככה בעדינות אמר לי, לימורי, אחרי שחומש יהיו פה מספיק משפחות, אנחנו עוברים למשימה הבאה. כאילו איפה שעם ישראל יצטרך אותנו, שם אנחנו נהיה. בשנת תשס"ג, אוגוסט 2003, עמדה חוליית מחבלים על הכביש וירתה על הרכב של משפחת הר-מלך שהייתה בדרכה הביתה לחומש. לימור נפצעה קשה ושולי בעלה נהרג במקום. לימור, שהייתה בהיריון, ילדה את ביתה באותו יום והחליטה כי למרות הכל היא אינה עוזבת את חומש. המסר היה ברור, אף אויב לא יוכל להפסיק את הרוח היהודית של אמונה ודבקות בארץ. חומש ממשיכה לפרוח למרות הכל. אך רוח שערה מסוג אחר הופיעה, מאיימת לעקור ולהרוס את כל מה שנבנה בגבורה ובמסירות נפש. בשנת תשס"ד, פברואר 2004, החליטה ממשלת ישראל על ביצוע תוכנית ההתנתקות. זו הייתה התנתקות מכל היקר והקדוש לעם ישראל, ומתן פרס לטרוריסטים שלא הצליחו להבריח בכוח את המתיישבים. ראש ממשלת ישראל החליט להרוס 25 יישובים פורחים, תוך התעלמות גמורה מהמשמעות האסטרטגית, הביטחונית והחברתית של מעשה הגירוש. הרמטכ"ל משה בוגי יעלון, שטען כי ההתנתקות מהווה רוח גבית לטרור, פוטר. תחושות הייאוש מכישלון המאבק נגד ההתנתקות היו קשות מנשוא. מדינת ישראל החלה לשלם את המחיר מיד. רקטות ופצצות מרגמה החלו נוחתות בתדירות גוברת והולכת על שדרות ושאר יישובי הנגב המערבי. החמאס עלה לשלטון ברצועת עזה, מה שהביא ישירות לחטיפתו של החייל גלעד שליט. 2 חיילים נוספים נחטפו בגבול הצפון, ובעקבות כך פרצה מלחמת לבנון השנייה, שנמשכה 33 ימים ללא הכרעה צבאית. צה"ל, שהתאמן על גירוש יהודים, כשל במלחמה האמיתית. ולפתע, מתוך הייאוש החלה עולה ומנשבת רוח אחרת, רוח יהודית איתנה, רוח רעננה מלאת אמונה. הקריאה חוזרים לחומש החלה להישמע ברמה, והחל מחנוכה תשס"ז הובילו מגורשי סנור וחומש רבבות יהודים שצעדו ברגל בין הערים, נושאים את עיניהם הרחק הרחק ועולים אל ההר הגבוה אל חומש. שבים הביתה, שבים אל הרוח היהודית שאיננה נכנעת ולא מוותרת לעולם. נר רביעי של חנוכה נדלק בחומש. לימור סון הר-מלך התחתנה בשנית וערכה ברית מילה לבנה על חורבות ביתה בחומש. החבר'ה שהיו כאן, הם בנו את כיסא אליהו מאבני הבית, ממש מאבני החורבות. ואני זוכרת שככה הסתכלתי תוך כדי הברית, אני מסתכלת על הכיסא, ופתאום אני רואה אבן בצבע כחול, צבועה. ופשוט יכולתי לראות מאיפה האבן הזאת, זה האבן מהחדר של הבן שלי. וזה באמת הייתה תחושה משולבת. מצד אחד אתה עומד במקום שכל כך יקר לך, שכל כך אהבת, שהאובדן שלו הוא אובדן כפול, גם ברמה האישית וגם ברמה הלאומית. ומצד שני אתה עומד פה. העין במר בוכה על החורבן, אבל הלב כל כך שמח על הזכות לשוב ולבנות. התנועה חזרה לחומש לא פסקה, עד שבעקבות 4 העליות ההמוניות נוסדה במקום ישיבה גבוהה, המחדשת את הנוכחות היהודית שנגדעה בעקבות הגירוש. עולם כולו, אין לו תקדים שעם קם על חלק מאזרחיו השלווים ומגרש אותם אלפי אנשים מהבתים שלהם. ואני בא למחות על זה, ואני מקווה שהאנשים האלה יוכלו לחזור לביתם.
כל בר דעת בישראל יודע שחומש הינו מקום אסטרטגי. אפילו הממשלות שיזמו וביצעו את המהלך השאירו את השליטה באזור בידיו של צה"ל. חומש זה גם העיניים וגם הלב של המדינה. כי ממש אנחנו נמצאים בלב ליבה של מדינת ישראל. כל שפלת החוף פרוסה כאן לפנינו, ובעצם הייתי רואה בחומש כמעין מגדל שמירה של ארץ ישראל. מבחינה צבאית זה א' ב', לכבוש ולשלוט בנקודה אסטרטגית. אי אפשר להחזיק שטח בלי יישובים, כי הצבא זקוק לעורף אזרחי. אנחנו שומעים עכשיו רעש של מטוסי חיל האוויר מעל חומש, והיה ואויבינו ישלטו בנקודה הזאת, יקימו כאן סוללת טילים נגד מטוסים. הרעש הזה בוודאי לא יישמע, המרחב האווירי הזה לא יהיה חופשי לחלוטין, אף מטוס לא יצליח להמריא מאף שדה תעופה במדינת ישראל אם תהיה פה סוללת טילים. את הטעות יש לתקן ואת העוול חייבים למחוק. הסיבה שחומש לא הוקמה מחדש היא השילוב של לחץ אמריקאי והיסוס של פוליטיקאים ישראלים החוששים להודות בכישלון כה גדול. ההסכמה הציבורית לשיבה לחומש הולכת וגוברת. 4 שרים בממשלת נתניהו סיירו בחומש והמליצו לשקול את הקמת המקום מחדש. נסיגות חיזקו את הג'יהאדיסטים ואת הטרור. מי ייתן שכבר בקדנציה הזאת נראה את הגרעינים הראשונים חוזרים לכאן ומוכיחים שגם כשנעשית טעות ניתן לתקנה. התמיכה הציבורית והטמעת הרעיון של השיבה לחומש הינה משימה לא קלה. כלי התקשורת הישראלים מובלים על ידי מיעוט של אנשי שמאל הנלחמים ברעיון בכל כוחם, לכן יש צורך בהשקעה רבה כדי להגדיל עוד ועוד את ההסכמה והתמיכה הציבורית. זו השנה הרביעית שבחומש מתקיימת נוכחות יהודית קבועה על אף התנאים הקשים. משפחות מגורשי חומש מתגוררים בשכונת קרוונים זמנית ביישוב הסמוך שבי שומרון הצופה אל ראש ההר. הם מאמינים בלב שלם כי את בית הקבע יבנו שוב ביישוב חומש המוקם מחדש, ומבטא יותר מכל את הרוח היהודית שאיננה נכנעת לנצח.